עדיין, בוא לפה. תכניס לוואן גם. דורון, הבן של דודו, אתה רוצה? כן? טוב, תכניס מיקרופון. יאללה, שאלות, שאלות. אחת איטיות. יאללה, שאלות, בבקשה. שאל. איזה תפקיד אתה עומד לשחק ביום שישי? מה אתה אומר על לואיס פרננדז? מאמן טוב. מה, אתה רציני? צועק, יודע, להעמיד במקום. בוא נעשה קצת בלאגן. הוא או קשטן, מי עדיף? קשטן. עד כדי כך? כן. למה? זה כלום. הוא מדבר עברית. רגע, פשחה. תעשי. תראה, מכל האתרים פה איזה אתר אתה הכי אוהב את האמת? איזה בושה. נגמר הרעיון. נגמר הרעיון. נגמר הרעיון. יעקב, קח אותו רגע. נגמר הרעיון. איזה בושה. הנה, הם באים. יעקב, הם באים.